שאנחנו מדברים על בן הגורש, רבי נתן, בכל מיני שבחים שנגיד, עוד לא מגיע כותן היום מגדולתם. אני רבי המוסלם הזה, אני אומר רק דברי רבי נתן. כן, אבל עשינו את זה תהיה של הרבי, צריכים לדבר מהם, אבל לא הכל, הכל להרק הבני. הוא עלות, הוא עלה על הכל. הייתי רבי. הלוואי, אם הוא היה עמד בועילם, עם ששלמנו, ואיזה רבי מזה, ומפר שם עקים רבינו, מה זה רבינו? או יפה עגולה, ויפה גם מספרים לרבינו. אבל השקר זה מפריד, ומעבר, מעבר, בינה. אני שקר. להאמין, ולהתחבב בצבילה. אני חושב, לדבר בשם עזור, לסרטן, או נתבלים לו בסייפו, לא מרפי לצילס, סרטן. מה שכתוב בסייפו, לא מרפי לצילס. אני, אני אומר, ברוך אתה, שם, כבוד יר. אתם זוכרים את הסיפור הזה? שאתם אמרתם שאתם לא רציתם לגמור לשתות חלב. אתם שתיתם... לגמור לחלב של האמא. של האמא. אז אני רוצה שאתם תספרו. אז הלכתי, אני הצגתי את זה. אז היא אמרה לי, אתה כבר גדול. אתה לא מתבייש? מה זה עכשיו? או התחלתי לבכור אותו, אני רואה את הדעת, מה אני רואה? וגם כן, אני זוכר שאני הייתי בין כמה שנים. הייתי חולה מאוד. ואני אוהב עם מלחמה, אמר לך מעמד. אני הרגשתי שאני עומד למות, אבל אני... בן כמה היית? אני לא זוכר. מה הרגשתם? מה הרגשתם שמלאך אמר? הייתי חולה מאוד ונעשיתי חבש מאוד, כי מי שיכולה צריך לתת לו איזה דבר להחיות את נפשו. חלב? היא נתנה לי חלב ומים. אני קיבלתי לי חלב, אבל לא יודע, היא נתנה לי חלב ומים. אז אמרתי לו, אתה נותנת לי חלב ומים, אני רואה את זה רק חלב. ובאגר, אני יצאתי יותר טוב, אמרתי לאמא, אני חלש מאוד, אני צריך קצת בשר, מרק, נתנה לי. זה כמו היום עם שלושה גרושים.
אני הלכתי למלון שאתו אבא של היא נתנה לי שלוש הגוש, את נרק, נרק, אז זה היה... הרגשתי טעם טוב, כן. אבל השמיזו עזר לי הנשמה, וניסים, אני ראיתי כמה פעמים, ניסים, השמיזו עזר לי, שהוא נתן לי בשביל לחיות. אז זה ריפא אתכם, המרק הזה ריפא אתכם. כן. נתן לכם כוח. אבל היא נתנה לי אולי שני בנים או שלושה בנים. אני רוצה, הייתי צריך כמה שבוע, שבועיים. אני חי בנס. היה עניות גדול, והם קיבלו הכל באהבה בשמחה. אהבה ואימה. אתם אמרתם לי שהיה רעב, אמא שלכם הייתה נותן לכם לחדר חתיכת לחם עם טיפה של זית, שמן זית. כמה טיפות. טיפות של שמן זית. אז אני לכם ביקשתי, תן עוד כמה טיפות. שאמר לי, מה, יצחק עליי, אני צריך את השמן בשביל שבת, אל תדבר כלום, זה מספיק. ואגב אני הלכתי, ונתתי את הלחם עם הטיפות שמן, נתתי לאיש אני אוהב את טבריה, זקן, זוג, זקן וזקנה. והוא הלך מבקש נדבות. אני איש אני. אז אני רציתי לעשות צדקה וחסד, צדקה. לקחתי את הלחם, והלכתי לאיש זקן, והוא נהיה זה, ונתתי לו, ושמו היה, יוסף נוח, יוסף נוח, כל כך הוא יושב בו, כי אני זוכר עד היום השם שלו, יוסף נוח, שני שמות, זה היה, בפרשת נוח, זה אחרי סוכות, אחרי ברשת, נוח, זה היה ביום ראשון, אני הלכתי, ונתתי לו בשמחה את הלחם עם הטיפות שמן זית. אני הלכתי, נתתי לו, אני חשבתי שאני עשיתי צדקה גדולה, הוא ואשתו, הם יאכלו, כן, כן. אני הלכתי לחיידר, ולא היה לי מה לאכול. אני נתתי את הלחם. אז קוראים לי הראש, קרב לי הראש, מאוד, אני הייתי צריך לאכול, ואין לי. אז הרבה, היה דרכו, יום ראשון, לספר לתלמידים, השבוע, אוי לך הפרשת נוח. כן, עומד כמה פעמים כדי שידעו שזה השבוע פרשת נוח. הוא הסתכל על כל התלמידים, והוא הבחין בי שאני לא אשמע כלל כלי, אני לא נמצא בבית, אני לא אשמע כלל ולא יודע כלל. אז הוא עזב אותי,
היא אמר, כך הוא קרא את יסובר, תגיד, איזה פרשה? אני לא יודע, אני לא ידעתי, לא לא הראש היה כואב לי, ולא שמעתי מה שהוא אומר. כן. נו נו, הוא יקר איתי בזריות כזה. מה זה? אני אומר כמה פעמים ככה, שהשבוע פשוט נויר, איפה היית? אתה לא ש... מה זה, איפה היית? הוא יקר איתי. הייתי מדייש בפני כל התלמידים, הוא כל כך יקר איתי בזריות, כן. מן כמה היית סבא? זה קטן. ילד בן 5-6. כן, בערך. מתחילים ללמוד חומש. חומש, משהו שנולחת. אמרתי, מהיום אני לא אתם כבר, אני צריך, אם לא, אני אקבל מכות. אני לא יודע אם את השבוע הבא שלנו. אבל בכן, נתתי עוד פעם. ליהוני הזה את הלכת. אוי, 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 אצלי כל היהדות, כל הכל, מה ששמעתי, מעניין רוחני, מעניין רוחני, מעניין אמונה, מעניין התורה, אוי, אצלי, קיבלתי ידיעות חדשות, מה שלא הפריע, כמו קודם, לא ידעתי מן השם, מזור, מן התורה, אני שומע שיש תורה ושמזור, שמזור, עוד לא היה אצלי, היה אצלי שמחה גדולה. ואני הייתי הכי גרוע מכל הילדים, הכי גרוע. נלדתי בבית העניות. וגם כן אני גם כן הייתי ילד חלש, כן. אני, יש לי ניסים שאני חי, שאני יכולתי לחיות. אני למדתי, אני הקמתי, השכמה, והדלקתי נורה קטנה, נורה קטנה של מצווה 2. הדלקתי את הנורה ואמרתי תהילים, והתפילה התחלתי להתפלל. אז כל השבוע הדלקתי את הנורה על כמה שעות, וחסר לי אם היו להם בקבוק של נפט, בקבוק היה משבת לשבת. ואני השתמשתי הגיע שבת, היה נפט, אז הם אמרו, אוי סובר, אוי סובר, אוי סובר לנו צעות כאלה. הוא דלג את הנפט, אין לנו... ואין לנו לגמור את השבוע. וגם כן אני נולדתי איש חלש מאוד. ניסים איך שאני נתגדלתי ואני חי. כן, אבל הוא חשוב. ואני הייתי
פשוט מאוד, ולא יהיה רצון חזק להיות איש פושו באמת, עובד השם באמת, וללמוד, ולצבע להם. נו, בפרט שהתחיל השנים של אחרי בר מצווה, התחיל המלחמה של חטות נעורים, כן, יש מחשבות, לא ידעתי מה זה, נו, מי יכול לספר, מי יכול להישאר. אז מה עשיתם עם החטאות נעורים? איך התגברתם? מה עשיתם? מה עשיתם כשהגעתם לגיל נעורים? היו לי מלחמות קשות, היו לי כל פגם, כל שני מחשבה או מאיזה... לא יכול שולים, לא התפגמתי כמו היה נכון בזמן. כל פגם כלשהי זה היה אצלי כמו האיש הכי ירוש שבואי בו. ומצאתי לי מקום בשם סבורך בתורה. וזה הביא אותי לשם סבורך. מה שעבר עליי, דווקא, ואני התגברתי, לחמתי, ואמרתי, אני אוהב את השם מזבורך, איך שהיא היה, אני רוצה לעבוד את זה, אני... אוי זה, אני התפללתי בבית כנסת, אבל אני התפללתי בהתקרבות, באמונה ובאמת, כן. רק שאני הייתי יחיד בזה. ואני הייתי נהיה כמו מישהו גם. היה איש זקן אחד, שמו יענקב קסיר. יענקב קסיר. הוא היה קצת ספר, והוא היה איש קושר. הוא היה מחסידים של ביאר שם. אבל הוא אהב אותי מאוד, הוא שמע תפילה באמת ובהתלהבות. הוא אהב אותי מאוד. הוא היה בטבע קמצן גדול, כן. גם על צדקה הוא היה קמצן גדול. והוא בא אליי, במקום שעמדתי והתפללתי, היא נתן לי מטבע גדולה. כן, נתן לי ביד מתנה, למטבעי הגדולה, אז אני התפעלתי, הוא כל כך קמצן, הוא מתאים לי מטבעי כזה. זה היה לפני שידעתם מרבנו? לפני... כן! הרבה לפני זה. כן. לפני שהתחתנתם, לפני הכל. לפני החתונה, לפני שהתחתנתם. כן, אדם. מי יכול לשאר, מי יכול לתאר, מי יכול לתאר. חיות, ולהוי אני מי ש... מי שידע לראיתי, מי שיחנך אותי. אני הייתי תומד, באספוץ, כן, שבור. גם נשבע. אבל זה יכול להיות תומד לדבר. כי...
הייתי שבור, וזה יקרב אותי לשמזבור חצורה. זה עבור לצובה. מה עשיתם? הלכתם לצדיקים? הלב הנשבר, שהייתם שבורים, אז מה עשיתם בשביל לצאת מזה? מן הלב הנשבר, מה? התפללתם יותר? הלכתם לצדיקים? כן, התגעגעתי עוד לגעגועים לשם זבור. אני התביישתי, אני חשבתי שרק אני יש לי יצור, יש לי תאוות, וכולם הם נקיים. אני לא ידעתי מה שיש אצלכם. אז אמרתי, כל התאוות וכל הצרות וכל... הכל, אני גריה יותר מכל רואים מכולם. אני לא ידעתי שהם יש להם גם כן יצור. בטוח? כן. אז מה עשיתם? הלכתם לצדיקים? הלכתם... אני רק ידעתי שאני קניני, אני יש לי קלין, הוא אדמו של קלין, הוא יודע, הוא בריח הקודש, והוא יודע, הוא בחסלוץ, ואני בעססורם, הוא יודע, מכיר אותי, והוא... ואני הייתי שמח מאוד, כי הקרבינים הם כל מנכס הסידות, יש איזה דבר מיוחד שהוא מצפאר, הוא עמד השם. אוי, אז אני חשבתי שהאדמור שלי, קביני, הוא יותר גדול מכל האדמור, כי הם צועקים מצביק. ואני אהבתי לצעוק כשמזבורו. הם צועקים, אבל אני צעקתי, הוא היה איש דקן על ידי, הוא אמר לי, אתה רשע, אני זקן, אני כבר לא שומע, ואתה רוצה לעשות את החרש לגמרי, מה אתה רוצה ממני, מדוע אתה צועק? אז אני חשבתי שהאדמו"ר שלי הוא בחסלוץ, הוא מכיר אותי, הוא בריח הקודש, והוא... יש לי אדמו, קבין. אוי, את שבטרתי את הקבין, את נשארתי. כשזכיתי להתקרב לרבני, הקליפות מקודם שהיה לי קלין, וזה היה לי בלבולים. יש אדמוירים שהם בחסרות, אדמוירים לא היה בעססות, עססות לא היה אדמוירים, רק בחסרות. אז אני חשבתי, לפני בית המשיח, כל מה שמשיח איננו עוד לא בא, אז הוא אומר, מה בחסדות? אני לא יכולים להגיע לעשות סוף.
הקדושה שלהם. כל אדם אומר קודש, אבל תבין הוא קודש קודש. אבל ברוך השם, השם ברוך הוא עשה בימי ניסים, שזכיתי לזכרת לרבני, זכיתי להבין ולראות ולהרגיש מה שזה היהדות ומה שזה התורה. אבל לא היה לי מי שידריך אותי, לא היה לי את רבני. וידעתי מרבנו, אחר כך שאני אתקרב, אבל מה ידעתי? אני ידעתי מה שאני ידע עכשיו. כל ידיעה שאני זכיתי להרגיש האמת, הרגשתי, זה אמת כזה, אין כמו היום. אז זכיתי לפטר את קדים לכל הקליפות, כי כמזכרתי לרבינו, נסעתי לירושלים, וירושלים היא עיר שתמיד חכו מהם גויים אמצע דיי גוי גדול, אבל עם של שלמנו הם לא ישרו והם נכנעים אצלם. בכל דיבור שמעתי מעם של שלמנו הרגשתי אמת כזה, הייתי, הבנתי. עכשיו זוך נתן לי חוכמה ושכל להבין. אני ראיתי את הנפצו בקוין, הוא איש חוכר ממסקל, הוא היה חוכם גודל, וכן, הוא היה בנאי, הוא יכול לבנות בתים, גדולים, הוא בנה את בית הכנסת. אבל את המסרול קרדונר הכרתם לפני כולם, כן? את המסרול קרדונר הכרתם לפני כולם, לפני נפתולי כהן. בוודאי. קודם כל את המסרול. בוודאי, קודם כל את המסרול. הוא פתח לי כל השערים. על ידו זכיתי להבין, זכיתי... כן. והאיס נפתולי, אני שאלתי אותו. שאלות, מה לעשות? מה יצורו? והוא אהב לדבר איתי, הוא ראה את התמימות והאמת שלי. אז הוא אהב אותי מאוד. נו, הוא לא היה יכול, הוא היה מאחור כגדול. הוא היה כבר זקן, ואני... וגם כן אני פשוט, והוא היה בן תורה, והוא דיבר איתי, הוא לא היה לדבר הרבה, אבל הוא לא דיבר הרבה, אבל היה זה, היה והדברים שלו, היה חוכמה קדושה, והוא יכנס בי רוח חדש, כן, עניין הרבה. הוא הסביר לי מה העניין האמונות קוזיות. כן, הוא אמר שזה קוזיות, קוזיות, אמונות קוזיות. אז אני חשבתי, הקרבי, האדמו שלי קרבי לי, הוא לא גזמן. אז זכיתי לידה שגם הוא איתם ביחד. אז זכיתי
לא ידע לי להבין את זה, כי אם לא הייתי מבין, היה לי צור גדול. זה הלב. יש בליבי פגם. כן, מום, מום. נו, מה היו שם? דיבור חסן. השמדור חזר לי שהדיבורים ששמעתי ים של שלמנו ירושלים. אוי לי לנחמה ישגיעה, ישועה ונחמה והוא. אי אובי אור גדול. לידע מה זה? כן, הייתי קרלין, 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 קרלין. כן, וגם כן כולם. אני החזקתי מכולם, מכל השגון. רק השקל שלי הוא קודש וצור וקרין. אז שפתרתי את זה, אז שזכיתי להבין שזה שקר, גם קרין וגם כולם. אבל הייתי שמח בחלקי שזכיתי להבין, שזכיתי לראות ולהבין ולצעסיק שזה שקר וזה אין. נגד כל העולם. זה נפח. כן, אני הבאתי כאן. מי אתה? מה אתה יודע? מה אתה מבין? השם הזבורך מסמצם עצמו, יסובר גם כן. כן. זכיתי להרגיש, לראות ולהבין שזה אמת וזה שקר. זה היה בזמן שכל העולם היו משוקעים בשקר, באדמיון. אני זכיתי לראות להיפך מכולם. לא השפיע עליי, אין רבים, אין גדולים בתור. מה, מי אני, מה אתה? לא, האמת הוא חזק, הוא גיבור חזק, עוד כזה שאין גומרו. כל דיבור ששמעתי בעל שרבינו, רבי נתן, הבעלה של גיטו, אחר בסור. התנימות שלו, האמת שלו, הדיבור שלו, הפנים שלו, הדיבור שלו. אני ראיתי שכולם הם בקלום. הם הצורך שלהם, הם אומרים, זה, רבי נתן, זה אוהב את השם. ואני הייתי בירושלים וקיבלתי מזה הדיבור וזה הולך נס בליבי ובאתי לטבריה עם שחורה חדשה, ניגונים חדשים וסובר חדש, זה לא סובר מקודם. אז כולם ידעו שסובר היו בירושלים. זה היה נס ממנו שמזבוך, נאמר למען הטבע, אי אפשר להבין. אני הייתי נולד אצלם, אני ידעתי שזה ירושמיים, וכולם אומרים שם של שקר, שהם יראי השם, שהם... כן. אבל שמזבוך נתן לי חוכמה ושכל, והבחנתי וידעתי וראיתי והבנתי. אז זה לילי המחרגש, לילי ההתנגדות,
והייתי ידעי מרמת מוקר. זה דווקא, זה קירב הייתי. כן. זה היה מתנות טובות. הבאתי לך מתנה מהסוסרויה, מחלגס. זה היה מתנה כזה שהגוי לו. עכשיו תיתן לי כל הגזם שבוי לו. אני רוצה, אני רוצה. אין מראה, עבר הזמן. אבל גם היום עוד לא בא משיח. האמת לא כל כך... כן, אבל הוא עוד מתחילים לשמוע ולהבין עם הרבים רב נחמן, רב נחמן. בכל ימי חיי, או יראים, מפרדים לגויה בסקר ואוסלף. ועכשיו, יוחדים לגלל בכל מקום. אני יורא לי, קשה אותה לשם רוח, מדוע האמת, מתגל האמת, או כבר אוי לו, הסיכון. מתי יהיה זה? איך אפשר שיהיה תהיה גולה? איך אפשר? אולי עכשיו אני רואה מלפני שבועיים משונה, ועד עכשיו. אני רואה כוח כזה, שהאוילם, אם המשיך עם עצום בן אוילם, או יראו שכל אוילם יתרחקו מבומסלב, כי כל הגבוילם היו נגלים. זה נס פלא, פלא כזה. אז הבן הקורי שמע, אני הבאתי לך מתנה מהסוסרויב. מה זה כזה? כל העולם, כל העולם יכלו כאילו. ואז מי יתקרב אליי, אין האנשים שלי. מה שהם סבלו, הם סבלו על הדעות ודעות אלו, הם הכינו במשיח, אנשי רבינו וספר רבינו, כל דיבר, אבל השקר זה נשם עיניים, מעבר עיניים, כן, ולחר למבז ומתאם את האמת. כבר הגיע רבינו, שנכנס לימן אמר לרבי נתן, אבל בגן, השם יסבור גוימר, תומד כרצוינו. אוי, הרב, בתורנת כזה, יחיד עולם. ביום בריאות עולם. רב כזה, בתורנת כזה, וגם כן כל התלמידים של הבן. מה שזה. ובכן, אני הייתי רצוץ ושבור ולכנעה, אבל הלך בפנים, היה האמת בוער כהיש להרה. זה היה נס. היה בטבריה, מחסידי קרלין, והם,
כשאחד לא יצא מעשה מתוירם, איזה לבר טוב, צדקה, חסד, עוד... הוא חשוב בעיר מאוד, עם מתן לשם של צדיק. והוא, כולם צחקים, הוא לא היה מצחק, הוא היה אוהב את השם, יש כושר, הוא לא היה מצחק, אבל אף וכן, בליבו היה להתנגדות על בועז לב, כי הוא לא יכול לשנות העולם. לשנות העולם רק האמת יכול. נגד כל העולם. אוי אבוי נשמל. אוי. אוי. אני מסעתי את נפשי בנסויה מטבריה לירושלים בזמן שאין לי כסף, אין לי לחם של הילדים, אין לי בגד של הילדים. נסעתי לירושלים. הם כולם עניים, משהו שלנו היו עניים. כן. נו, אצל עניים אפשר לאכול, אפשר לקבל כסף, אפילו לא הרבה, אבל הם עניים. אני סבלתי עיני כסף. אין לחם, אני הולך לחנות, הוא לא יתן לי אם אני רעב, אם אני רעב או לא, זה לא יצק שלו. את רואה את הלחם? כסף. אני לא רואה לי כסף. וגם כמים לא היה לי. בירושלים הוא היה דוחי גודל במים. היום יש מעיינות ויש, אבל אז מעיין אחד בכל ירושלים. אז היו שני מיני מים, מים לנטילה ומים לשתייה. בית הכנסת לא קוינים לשתייה, קוינים בזול, מים לנטילה. לא יכול לי מים לשתות, לא ילחם ולא מים. ואני כשנסעתי לירושלים, הסתכלתי עליי, איך אתה נוסע? למי אתה נוסע? מה אתה עושה שם? תהיה לך לאכול לחם. ואני הסתכלתי על זה, אני מסרתי את נפשי. אני צריך לשמוע מה נפצו להם מזה, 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 איזה דבר, מרבי. כל פעם היה סיבות אחרות וניסים אחרים על העשייה. שאין כסף, אפשר לנסוע. ירושלים לחיפה מצריכים כסף לשלם של ההיסעות ובשביל לחם. אבל בעצם שמזבור הכל רשום, יש חלק.
הכל חשוב. עכשיו מזבור החוויה, אתה לב שבוי. הוא אמר שאני נוצא יד ומשיעות נפש בשמו יעידו לי לו מרבינו. כן, אז קודם לי, תמיד לי היגה. אבל אני הייתי חי. והסברתי, רעב, חרפת רעב, וגם מים ברני. נשיאה כזו, זה יחיד בוילוב. סיפרתי לך פעם שאני פגשתי את רבולטור שויכת, את רבולטור רוקביני. ושפעמים הוא היה בעל שם כזה שהוא צדיק, שהוא גדול, שהוא עבד השם, שהוא עושה צדוק וחסד. שם כזה כמו בירגן. אז אני הייתי רואה את זה לגרשוליים, אבל בלי כסף היא אפשר לנסוע, אז ראיתי את הרוקטר, אמרתי, אולי הוא יעבד לי. אני אמרתי, הרוקטר, יש לי בקשה ממך. מה יש? אני צריך ארבעה חצי לירה. אז הוא מסתכל עליי, כמו מישהו גם, מה הוא מדבר? אני עשיר, אני יש לי חצי לירה. בבנק, יש חצי לירה, יש לירות, אבל אני ירד רושים, מה הוא אומר? יש לירות, אבל אני ירד רושים, מה הוא אומר? אבל קרצר שלי הוא יכול להוציא את זה מליבו. אני אמרתי כל תוקף אני צריך חצי לירה. סיימנו לך לירה, נסה יוריאל גרבי יכול לתת חצי לירה. תן לי דרוש, נגוש מידו, אבל לא חצי לירה. אבל הדיבור שלי לא יכול לשבות. הוא אמר, איך אפשר לחצי לירה, חצי לירה, אבל הוא נתן חצי לירה. הוא אמר לי שהוא התיישר, הוא ידרר. אחר כך הוא ראה אותי פשוט, וכך ראיתי, אמר לי, אני אשים לך חצי לירה, אני אשים לך חצי לירה, בחרתי, אני אשים לך חצי לירה. זה נדור, הצלחה שלי, יש לי כבר, אני אשים לך חצי לירה. נסו ממצבריה לירושלים. קודם הוא היה חיפה. קודם מצליח למצוא לחיפה. הוא אומר חיפה לירושלים. לחיפה הוא יגר, הוא יגר משה גי. הוא יגר רבינו, וכל חיפה אהבו אותו, אהבו אותו, הוא עבר יחיד בכל חיפה, והוא לקח הכל השערות, לא ראיתי אותו, את השערות כמעט כולם, הוא יחיד בחיפה.
וגם החלב שלו היה יחיד בחייבה. הם ירגישו אותם בנהלים בחלב הזה. אני באתי למגיגים אשתו לא רצה אוכל, היא אמרה לא אוכל, תיקח אותם לבית מלון, אני לא אוכל, אין לי כוח ואין לי, אני לא רצה אוכל. אוי אדוה, הוא הלך איתי לבית מלון, והיא אומרת לי, נושא נימיתה, כן, ומה לאכול, ומשום. אחר כך הלכתי איתו, הוא הלך לחצות הלילה, אחרי חצות, הוא הלך בהכפר כדי שיעמוד בית החליבה, שלא יהיה חלב רקם, חלב גורם. אוי אלוהי, כמה פרחים עם חלב. הוא לקח אחד, ואני לקחתי אחד, אנחנו שנינו, אני עם פרח אחד, והוא עם פרח אחד, ודיברנו מרבינו מבית לבית. רואים שאדם קשה לעשות מצווה. אם הוא לא יצאים לי כסף, שיהיה לי מישהו לך, מישהו לא ישפך הביתה, אוי על הכסף, אוי על הכסף. הוא נתן לי המתנה שלו, אוי המלון, והאכילה, וחצי דיון, זהו הוא נתן, חצי דיון. ראיתי חמר, סילי בועסה, מפוילניה, ליברמנץ, האבא של ליברמנץ, ולו ליברמנץ, הוא היה לבית חרושת בנהרות, הוא היה עשיר, בוטן, והוא אדם את עיניו, הוא נתן לי לישון, נתן לי לאכול, אבל כסף זה נענח, כן, הוא יקמצם. וחייתי, שאני אשאים לו את שחייה, אבל הם לא נותנים לו לקחה עם המצאת דקה. חייתי, אם היה נויתן לי כמה לירות, להביא הביתה, ושאלים, לחם לחם, מה מחפר צריך, תעשי איזה דבר מיותר. לחם של הילדים, בגד של הילדים, נו, אם הוא נותן לי, אוי לכסף, הוא מרוויח, כן. ולא נתן, הוא נתן לי, המשינה שלו היה עשר הגוש, זה לא נתן לי, כן. אני לא הרעתי על זה, אני לא הקפדתי, לא הייתי מקפידה בלט. כמה שמדוף אני לא אילן, מי שאין לו שחייה, אז לא יתן לי הכסף, אל תתן לי סוג גם. מה כסף הגוש? Ah, yeah.
צריך לתת לי בהוכחה גדולה, צדקה, כזה, של מה הוא עודי ושל מה ושל מי ושל מה. אבל אין שכן. כן. מה שהוא מרוויח ויש לו כסף, אין לממשלה על עצמו, על הכסף. לא. ככה ואני, אף על פי כן, אני לא הסתכלתי על זה, לא הסתכלתי כמה שהוא עזב, כן. הכל פונן, איך שהיא, אין לו אמונות כוזיות, הכל פונן, הוא נאמר על ידמה. כן. ובזה אני הייתי איתו ביחד, קרוב מאוד, כן. הוא כמו אני, הוא רחוק, הוא לא מאמין באמונות כוזיות ואדמה. אבל זה לא מספיק. הם שמלה ולא יכול להם נער לרגעים. ולא שילמתי באדם את הכסף של החינוך, של הבית ספר, וזרקו אותו בכל חודש, זרקו אותו מן החדר, שלא יבואו עד שיהיו כסף. לא ילחם ולא ינער ולא יצמנה ולא ילחם וגם זרקו אותו מנחם. נו, יכולים להישאר הצער הזה, הצער כזה, ברוך השם אני לא הכנעתי אז מילי השקר. ברוך השם אני הייתי חזק, אני שוחקתי מכולם. מי יכול לשער את הצער והכאב והבושה שמי שיש לו ילדים קטנים ואין להם לחם לאכול ואין להם בגד ואין להם בית ספר מי יכול לשער את הצער כזה? כן. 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 אני לא הרערתי על זה, על ליברמנש, על לוי יצחק. מדוע מעל מעל? מדוע הוא צריך לראות, להשתדל, לעשות צדקה, לתת? הם ידעו שאני יחיד בעולם, אני מוכן, כלום, בשביל שאין להם זכייה. וגם כן אני הייתי צריך לעבוד בדרך כזה. לראות מה יהיה לך. מי יכול לשאר? עכשיו אני מספר, ואני אשאר, ואני מספג, ואני בשמחה. אבל אז, מי יכול לשאר את הלב של התצר, והשברון לב, שהיה לי, יש לי ילדים קטנים, לא יודע צפר, זה לא ילכת, זה לא ילכת, זה לא ילכת. מי כיכול להבין את זה, איזה צר זה לב, כן. אני הייתי יבו חזק ולא הכנעתי עצמי וכלום, כלום, כאילו, כאילו, כאילו.
הילדים עד היום הם מתביישים כששואלים מספרים דבר כזה, הם מתביישים. ואז הם מתביישים אחד מפני השני, איזה אבא היה, אין להם לחם לאכול, אין להם שמלה, אין להם... וככה הלכתי לשאר חסד, לדבר מרבינו, עם זה, עם זה, עם זה. ולא... אם הייתי אומר שאני סובל עניות, לא, יש לא עניין, יש אבגנים. אוי, מה, מי יודע, מה? מי יכול לספר, מי יכול לשער דברים כאלה? הייתי יכול להיות משוגע, או גנב, או... הדבר כזה, אפשר לשער במוח לדבר כזה. יש ילד ואין לו ילד, ואין לו בגד, ואין לו לחם, ולא בצל. אוי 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 ידעת שאני כמו שאני אספר לך עוד לא מגיע כפי שהיה. והם זוכרים איזה דוד צריך לבוא? דוד, תביא לה, דוד, כן.
אבל הוא יודע את זה. הוא יודע את זה כבר. הוא מקבל את זה, אני חושב. אני חושב, כן. לפי מה שאני מכיר אותו, הוא... רב ישראל, מה זה לקבל את זה? מה זאת אומרת? איך לקבל את זה? אני המלך. כן? כן, בסדר. אני מקבל את זה. חבר. כן. רב ישראל, ממתי אתם המלך? אני המלך. כן. ממתי? ממתי? מהרבה זמן? אני אמרתי את זה. מעכשיו. קיבלתם המלכות מרבנו? המלכות. קיבלתם את זה מרבנו? כולם צריכים לקבל את זה. ככה יהיה.